יצא לי קלף חזק, ניצחתי במשחק, מרגיש את המזל בקצות האצבעות, אז חג שמח לך, אני אוהב אותך, נראה ימים יפים בעיר החלומות. אמרתי לו, יש הופעה ב-18 למרץ. רוצים מההתחלה? יאללה. יש לנו הופעה, צריך בוא נעשה סדר, נחליט מה כן עובדים, מה לא עובדים. מה זה בגללה אני אוהב? היא אמרה, אני אוהבת, צריך להיות שם טיפה התכנסות. אמרתי לו, כן, בטח צריך לשמוע, כי יש הופעה תכף. הוא אומר, לא משנה, הופעה, יש הופעה, אין הופעה, צריך לשמוע. ב-18 למרץ, הוא אומר, לא משנה, יש הופעה, אין הופעה. צריך שיהיה משמעת, משמעת. היא תדעה לי את הכספים, עכשיו פתאום לא בא לה, היא עושה לי פרצופים. בגללה אני שותה, כל היום אני משתין. אמרתי לו שצריך משמעת בלי לא צריך כזה הופעה, אין הופעה, יש הופעה. איפה אתה נעלמת? תכף אנחנו נגיע הביתה. קהילת השוטרים שר השיר געגוע